איתנו עכשיו לינוי אשרם, האלופה האולימפית מטוקיו, והפיזיותרפיסטית שלה, נטלי ברטלר. בוקר טוב לשתיכן. בוקר אור. וואו, הכנסתם לאולפן, אנשים עשו איתכם פה, אני לא רוצה להגיד מי, אבל יש מצב שהוא היה מפקד תלנוף, עשו איתכם פה סלפי וצילומים, ואתם הבאתם לנו אור גדול בכניסתכן לאולפן הבוקר, אז בוקר טוב. בוקר אור. אולימפיאדה את מכירה, מפה ושם. מכירה מקרוב. מכירה מקרוב. הסתיימה איזו אולימפיאדה אחת עכשיו? לגמרי. איזה הפצצה שם הביאו. הנבחרת באמת עשתה את הלא יאומן, וזכתה במדליית כסף, ואין מה להגיד באמת, זה רק לחכות לאולימפיאדה הבאה עוד פעם ולעוד הישגים, ושכל הספורטאים שלנו יחזרו מכל אולימפיאדה עם הכי הרבה הישגים שהם יכולים. יפה, את ליווית המשחקים האולימפיים מקרוב, את המשלחת. נכון. איך זה נראה משם? זה נראה מדהים, מרגש, אחרי לינוי, טוקיו 21, ועכשיו גם הקבוצתי שלנו שהביאו מדליית כסף, מרגש כל פעם מחדש. כן, טוב, משטח ההתעמלות האומנותית יצא לי לראות מקרוב בעברי ככתבת ספורט. זה אחד המקומות הכי קשוחים שיש, משום ששם לא מראים את האמוציות, נכון? שומרים את הכל בפנים, אבל בעיניים בין המתחרות רואים את הכל, נכון? זה לא אירוע פשוט. לא פשוט. בוא נגיד, בן אדם רגיל שהגיע לעולם ההתעמלות, לא יבין לאן הוא נכנס. כן. למשטר צבאי. למשטר צבאי. בסדר, יש לזה גם את החן של זה. תשמעי, את עברת חתיכת שנה. ספרי לי על השנה שלך, לינוי. הייתה לי שנה, האמת שדי, כאילו, עם כמה שהיא הייתה קשה עם כל המצב שלנו, ניסיתי באמת, נכנסתי לרוקדים כוכבים. כן. התלבטתי בהתחלה אם להיכנס או לא להיכנס בגלל כל המצב של המלחמה? למה? כי זה הרגיש לך כי זה הרגיש לי לרגע פתאום מה, אני הולכת לרקוד כאילו ריקודים מאוד מאוד שמחים, עם מוזיקות מאוד מאוד שמחות. איך אני אעשה את זה כשאנחנו במצב הזה ושאנחנו נמצאים בסוג של אבל מאוד מאוד גדול, אחרי כל מה שקרה. אבל אז הבנתי שבאמת אני נכנסת לתוכנית הזאת לא בשביל לשמוח ובשביל פשוט לרקוד ריקודים, אלא אני נותנת שעה אחת ביום לאנשים בבית, רגע לנשום, לרגע, זה לא, אי אפשר להגיד לשכוח, כי זה לא לשכוח, אבל רגע אחד של נחת, ובשביל זה עשיתי את זה. יפה. אז את מספורטאית אולימפית, נכנסת לתחרות ריאליטי של ריקודים, היה נראה לי שזה קטן עלייך בהמון מספרים, אבל את רצינית, ומה שאת עושה, את עושה עד הסוף. אבל את לוקחת איתך את הפיזיותרפיסטית שלך, נכון? להעביר אותך בין העולמות. לגמרי. נטלי מלווה אותי מגיל מאוד מאוד צעיר. עברנו המון פציעות ביחד. אז ככה שהפיזיותרפיה זה לא רק בתחום הספורט, אלא גם כשיצאתי לכם, גם כשאני כבר בן אדם רגיל, אני עדיין זקוקה לחיזוקים, ועדיין זקוקה לטיפול ממש אישי. ונטלי ליוותה אותי גם ברוקדים, והיא תלווה אותי עוד שנים קדימה. יפה, איך את מטפלת בגברת? תראי, גברת מאוד מיוחדת, אבל האמת שמעבר לאופי המדהים שלה, והיא באמת מאסטר בכל מה שהיא עושה, אני יכולה להגיד שלינוי, היו לה פציעות מיוחדות, אבל כמו כל ספורטאית אולימפית, עם הנחישות שלה והחוזקה שלה, היא ידעה לקום. ואגב, זה משהו היום, התחזוקה הזו, ההכנה גם לרוקדים. תחשבו שהיא לא באמת רקדה ולא התאמנה 3 שנים. ואז להגיע לרוקדים כוכבים, לאימונים של כמה? 8 שעות עוד פעם? 7 שעות? אני זוכרת שממש התקשרתי לה ואמרתי לה, נטלי, אני מתחילה רוקדים, קדימה, צריך להתחיל לעבוד, צריך להתחיל לתחזיק את הגוף. וממש התחלנו להכין את הגוף שלה לפני כן, ואגב, זה משהו שזולג מהספורט האולימפי, גם לאנשים כמוני כמוך. אנחנו צריכות לדעת שאנחנו צריכות לתחזק את הגוף שלנו ברמה החודשית, היומיומית, לא כשאנחנו נפצעות, אלא לפני. ככה גם עשינו עם הגוף של לינוי. הכנו את הגוף שלה באמת למאמץ עצמי. אז נכון, אתן צודקות. גם אני מגיעה מעולם הספורט, ויש דבר שצריך, תמיד צריך להתכונן. אגב, אני אגלה לכם סוד, שכמה שנים אתן ביחד? 8 שנים. 8 שנים. 8, אז אני אגלה לכם סוד שאני את פסיכולוג הספורט שלי, עדיין 20 שנה שומרת, וכל פעם שצריך לתחזק את הנשמה, אז הוא מאוד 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 עוזר בהחלט בעניין הזה. לינוי, וואו, מה אני אגיד לך? את יודעת, גם מלחמה, גם את רואה, ראית את ההישגים המדהימים של הנבחרת שלנו. שאלה אותך שאלה קצת מטריסה, כשראית את מדליית הזהב שלך למעשה עוברת למישהי אחרת, והתואר שלך הופך להיות אלופה אולימפית לשעבר ולא נוכחית. את
את כזה משחררת באהבה, או אומרת זה שלי, זה שלי? לגמרי משחררת באהבה. אני אף פעם לא היה לי את ההרגשה הזאת של מה יהיה עכשיו, ואם מישהי תזכה במדליית זהב, מה אני הולכת לעשות? ממש לא. אני הכי רוצה שיהיה לנו פה רק אלופים אולימפיים, אחד אחרי השני. וואו. אני חושבת שהספורטאים באמת עובדים כל כך קשה, נפצעים כל כך הרבה בדרך, ובאמת נותנים את הנשמה שלהם לספורט. אז בהחלט מגיע לכל אחד ואחד לזכות במדליית זהב, כן. אין מה, זה רק תמשיכו ותביאו לנו עוד גאווה למדינה. אמן, אמן ואמן. איך המעבר בין הספורט האולימפי לבין האזרחות? משחרר. פחות משמעת? פחות משמעת, יש לי את החופשיות שלי, אני יכולה לעשות מה שבא לי, אני יכולה... כן, אבל את יודעת שהספורטאית שאת, היא לעולם לא פרשה. היא תמיד תהיה איתך. בכל דבר שהוא, זה פוגש אותך בנקודות בחייך האישיים, אולי ביעד הבא? לגמרי, אני חושבת שכמו שנכנסתי לרוקדים, אני אכנס גם לעוד המון דברים שהם קשורים לתחרותיות וקשורים לכזה, כל מה שקשור לתחום הספורט. אני כל כך אוהבת ספורט, אני כל כך נהנית מזה. אני גם די בטוחה, כי באמת, עוד פעם, יש לי את נטלי לידי, שהיא באמת, אני יודעת שלא משנה מה, היא הראשונה שאני אקפוץ אם יקרה משהו, אז אני לא מפחדת לעשות ספורט ופשוט ליהנות מהחוויה הזאת. היעד הבא. בכל זאת, אני בטוחה שיש לך מחברת עם יעדים. אז 1, 2 קדימה. אז האמת שממש לא מזמן פתחתי חוגים של התאמנות אומנותית בראשון לציון, ואני מאמנת ראשית של ראשון, ומאמנת הנבחרת, אז יש 1,000,001 חלומות. ראשון מועדון חזק, נלחם בחולון. אני בעניינים, חברים. מכירה את כל הפוליטיקות מכל הכיוונים. חתיכת אתגר. אני אוהבת אתגרים. ואיך ההורים של ילדי מדינת ישראל? כבר יש לך דקה לנשום עם כל הוואטסאפים שאת מקבלת? אבל אני נהנית לכל הודעה ששולחים לי, ואני הכי שמחה מזה. איזה יופי. יש כמו